ניסיתי מדיטציה, זה לא הלך לי. ניסיתי הרי קרישנה וברחתי. אפילו סנטולוגיה לא עזר לי, אסטרולוגיה. מרוב הפסיכולוגיה התבלבלתי. הלשכה שלו בכנסת, הרב משה גפני פותח ספר תלמוד. אם לא יעשה אדם גורן קבוע בתוך שלו, אלא אם כן יש לו 50 אמה לכל רוח. הכל כתוב בפנים, תכנון אקולוגי בסייעתא דשמיא. גם גדולי התורה תומכים באג'נדה הסביבתית שלו. מישהו פעם צחק בכנסת שהוא הח"כ הירוק, הכי שחור שיש. האמת המטרידה של האגור, מכירים? אתה מכיר את הסרט של אלגור? כן. ראית? כן. ועם האברך הזה שהושפע מהסרט על ההתחממות הגלובלית של אל גור נראה לכם מוזר? מה תגידו על שיעור תורה בנושא סביבה? בשעה שברא הקדוש ברוך הוא את האדם הראשון, נטלו והחזירו על כל ענייני גן עדן, ואמרנו, ראה מעשיי, כמה נעים ומשובחים הם. תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי, שאם קלקלת, אין מי שיתקן אחריך. מחזר זה גם שומר על כדור הארץ וגם יותר איכותי לסביבה. אם אני זורק בקבוק לפח, אז אני מעמיס על אבל יש באורח החיים החרדים משהו ירוק. פחות מכוניות, כמעט ולא נכנעים שם לתרבות הצריכה, גם כשצריך לפרנס פלוס מינוס 10 ילדים. יש לו אמונה ויש לו כוח, הוא יודע איך לרקוד ואיך לשמוח. הניגון שהוא יביא יעצור את הזמן, יחיה את המתים ויוריד את המן. רסטמן בוי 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 הייתי שרסטמן בוי בוי